אנשים שואלים אותי, למה זה הסרטונים? אני רוצה... אנחנו חושבים ביום-יום בתוך איזה קופסה. אנחנו... קשה לנו לחשוב מעבר. לפעמים דבר שנראה בלתי אפשרי, אנחנו פתאום נסגרים ואומרים, לא, לא, זה לא אפשרי. אני אומר לכם, גם משהו שהוא לא אפשרי, הוא אפשרי. ואם זה נראה לנו לא אפשרי, אז באמת אנחנו סותמים את עצמנו לאפשרות שזה לא אפשרי. אם אנחנו קצת פותחים את האפשרות, אנחנו אומרים, לא, זה כן אפשרי, זה נהיה אפשרי. וזה דבר עמוק מה שאני אומר. אבל הסרטונים האלו, זה בעצם גורם לכם לחשוב מחוץ לקופסה. אנחנו חושבים בתוך קופסה מרובה, ואז דבר שנראה לנו שאנחנו לא יכולים לפתור, תמיד יש לנו בעיות בחיים, יש לנו קשיים. אנחנו לפעמים חושבים בתוך איזו קופסה מסוימת, ואנחנו לא מצליחים להוציא את זה החוצה. מישהו צופר לי פה. אבל ברגע שאנחנו חושבים קצת מחוץ לקופסה, אנחנו רואים תמונה הרבה הרבה יותר גדולה. מישהו אתמול אמר לי שיש לו איזו בעיה, שהוא שיקר למישהו על איזה משהו מסוים. אז אמרתי לו, שיקרת, כבר זהו, עברת את המצב של השקר, עכשיו תתקן, איך אתה מתקן? תעשה את זה. אמרתי לו, תעשה את זה. הוא אומר לי, וואלה, לא חשבתי שאני יכול לעשות את זה. וזהו, כבר אתמול הוא עשה את זה, וזה כבר לא שקר. אבל לפעמים אנחנו עושים את עצמנו בריבוע. קצת לחשוב מחוץ לריבוע, לחשוב מחוץ לקופסה, ודברים נהיים הרבה יותר אפשריים.